חברים, את הסיקור הזה ערכתי במחשב הלנובו Y720Cube החדש שלי. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמאט טויז. תגידו, אתם באים לפה הרבה? סטופ! אז כפי שפתחתי תוצאות ההגרלה בין התגובות שהכי אהבתי לאירוע הגדול של השנה, הגיימינג, המקום של כל הגיימרים, של כל מי שאוהב משחקי מחשב, של כל מי שאוהב חומרת מחשבים וכל מיני דברים מגניבים שקשורים לתחום הזה. אז אני הבטחתי לכם שני כרטיסים, הבטחתי לכם שהתוצאות יהיו יום ראשון, אבל אני רציתי למשוך את זה עד סוף היום, לכן הסרטון הזה עולה יום שני בבוקר, כי את הגלה אני עכשיו עשיתי בלילה. כן, עד כדי כך. אז האירוע עצמו, למי שלא יודע, כי אתם עדיין יכולים לקנות כרטיס ולהצטרף, יתקיים בשמיני והתשיעי לאוקטובר בגני תערוכה. סוף הדרך, תיכנסו לאתר לפחות, תראו איך מזמינים כרטיסים ובכלל מה הולך להיות שם. אני בטוח שתתלהבו, תפגשו שם המון יוטיוברים והמון חבר'ה שאתם בטח רוצים לפגוש. אז, אתם מוכנים? טופי בבקשה, יש לנו זוכה ראשונה, והיא יאלי דיאמן! פעם! בבקשה, תצרי קשר איתי, eaglesmadtoys@gmail.com, תתני לי את הפרטים שלך. זה דבר ראשון, מזל טוב. והזוכה השני שלנו, טופים, עוד פעם טופים, אדיר בל 13. מזל טוב, גם אתה זכית בכרטיס כניסה חינם לגיימינג. וואו, תיצור איתי קשר ב-eaglesmadtoys@gmail.com שתוכל לקבוע עניינים. אז חברים, לא להתבאס למי שלא זכה, יהיו עוד הגרלות, אל תדאגו. בכל מקרה אני מקווה לראות אתכם באירוע המגניב הזה, זה באמת הולך להיות כיף, הולך להיות שם המון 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 דברים מגניבים. אז זהו חברים, בבקשה שימו לייקים, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם יגאל מיגאל סמאט טויז, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא, ביי!